Huh? Stop taking pictures. אין לו וידאו. מה זה? אין לו וידאו? מה לא? טוב, זה לא ספיץ אבל אני לא שאלה. You understand it in Hebrew or you want to make it a test? You make it a test. I'll check after how much you understood. Oh, Bulgarian. Okay. Whatever you want. Gabby, I can understand a little bit. She's Hungarian. I'm Hungarian. No, but you were born in Hungary. Oh, okay. טוב, אז מה זה? No, I don't. מילה עברית, מילה אנגלית, מילה אנגלית. מילה עברית, מילה אנגלית. כן, אני מאוד טובה במיקסינג, so that's what I'll do. That's what we all do all the time. That's what we all do at the time. אז אני חושבת, כאילו, היה לי מאוד כיף לעבוד. עברית? אנגלית? I just Yes, go ahead. Speech. There's no speech. I'm not really saying goodbye. You know, I'm just stopping the work at life. But it doesn't mean that I'm, departing. And I hope that we will all be in touch. ובמיוחד אני חושבת שזה בסדר. מי זה אימא? רגע, אני מדבר איתה. ואני חושבת שיש גם עכשיו צוות מדהים, ובאמת אני רוצה גם לסטיב ויוני ואולו שהם הכי ותיקים פה להגיד שזה היה מאוד כיף לעבוד איתכם עם כל מה שעבדנו ביחד we'll meet in the future. לא, כאילו מבחינת עבודה, אבל אני מקווה שאנחנו כן נשמור את הקשר. אני חושבת שבאמת בנינו הרבה חברות, ואני מרגישה כאילו באמת יותר ממה שסתם עובדים ביחד, אז אני לא מרגישה שאני ממש עוזבת, דווקא עוזבת את העבודה. יש כמו איזה שלא נוכל לעשות. עוד לא, אבל עוד חודש.